איך להכשיר פלטה חשמלית? פלטה חשמלית פשוט צריך לנקות את הפלטה היטב היטב, להפעיל את הפלטה ואז לשפוך מים רותחים על הפלטה. לא חייבים לשפוך את המים בשעת הרתחה, אפילו אחר כך זה בסדר. למרות שחיממו על הפלטה לחם, כיוון שרוב תשמיש הפלטה הוא לא ללחם, מספיק לשפוך עליו מים רותחים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.